וזה והיה רבי אליעזר ישם ורבי יהושע נאור כהשגת רבי אליעזר שהוא בחינת בן ובחינת שינה בחינת עין הוראתה בחינת מה המיתה אבל השגת רבי יהושע שהוא בחינת תלמיד בחינת דרי מטה ובחינת נאור בחינת וירא את אדוני בחינת מלוא כל הארץ כבודו שוכני עפר. כל מילה שנשנית אצל רבנו בחינת יש לזה דעת רחבה מניים. בחינת זה אומר כל פירוש ושם של צדיק שמוזכר בליקוטי מוהר"ן זה רמז על פנימיות. זה היה הדעת שקיבל רבנו מהקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא כשסיפר מעשיות בתורה זה לא לספר לך שהיה אברהם ושרה, ישמעאל, עשיו, אלופי עשיו, אלוף לוטן, אלוף תמנע. אז מעשה קראתי, אז נגמר. אתה רואה שמעשיות של התורה זה שנים קוראים אותם וכל הזמן יש בהם התחדשות. הפנימיות זה לרמז לאדם איך להשתמש בכל שם. כשאתה קורא איזה מעשה, אז חז"ל הקדושים כשסיפרו איזה מעשה, הם לבישו נסתר בתוך המעשה הזה. כמו שאמר רבי חיים ויטל, דבש וחלב תחת לשונך וריח סלמותייך כריח לבנון. ריח לבנון, לב נון. כשאנחנו נדבקים בלב על ידי תשובה ומעשים טובים, על ידי התבודדות, על ידי תהילים, על ידי תיקון הכללי, על ידי הליכה בדרכיהם של הצדיקים, אז מתגלה לאדם, מתפענח לו גם מעשיות של צדיקים, איך אני מסתכל על מעשה ולומד מזה איך לשרת את השם. כי אם אתה מספר ליהודי סיפור, זה לא מעשה. בכל חז"ל, גם רב נחמן מברסלב כשסיפר 13 מעשיות, סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. מעשיות, זה מביא אותך להלכה למעשה. שאתה לפעמים מספר סיפור ליהודי, אז סיפרת לו סיפור. מעשה זה נכנס לך לנבחי הנפש ומעורר אותך פשוט לעבודת השם. זה דברים נסתרים ונעלמים שרבנו קיבל אותם, הוא סיפר 13 מעשיות כנגד יג מידות של רחמים. כל מעשה ומעשה זה פילי פלאות. לכן רבנו הקדוש אומר, כשבן אדם רוצה לזכות לערנות, להיות ער בעבודת השם, לא ישן. ער בעבודת השם זה כשאתה קורא סיפורי מעשיות של צדיקים. אתה קורא מעשה מבת מלך, בדרך סיפרתי מעשה, וכל מי שהיה שומע היה לו הרהור תשובה. הרהור תשובה, מה פירוש הרהור תשובה? כשיש לאדם הרהור תשובה, זה מתגלה לך פתאום חשק בתוך הלב לעשות רצון השם. לעשות רצונך אלוהי חפצתי ותורתך בתוך מעי. כמה רב נחמן מברסלב דיבר על מעלת החשק. כשיש לאדם חשק לעשות רצון השם. כשאתה בא לאכול ופתאום מתגלה לך איזו תפילה קטנה. אתה אומר איזו תפילה, מבליע איזו תפילה קטנה. זה נקרא חסיד, המתחסד עם קונו. כשאתה רוצה להתפלל, ואתה אומר, לא ארחץ בניקיון כפיי, והסובבה את מזבחך אדוני, אני קודם כל רוצה לטבול, יש לי זמן, יש לי שהות. אדם כזה יש לו חשיבות גדולה בשמיים. כי למה? כי אתה משרת את הקדוש ברוך הוא בניקיון כפיי, כמו שפעם אחת הלל הלך ורחץ בים, ותלמידיו ליוו אותו. אז אמרו לו תלמידיו, ילמדנו רבנו את האורחות חיים. אז אמר להם, אני הולך להתנקות, להיות נקי. אמרו לו, זה מצווה? אמר להם, בטח זה מצווה. והייתם נקיים מאדוני ומישראל. כשבן אדם טובל והוא מתכוון בזה לשרת את השם יתברך מתוך נפש בריאה, אז זה מצווה גדולה. למה הכשר מצווה? זה יותר מן המצווה. אז כאלו דברים וכיוצא בזה, כל פעם כשבן אדם נותן חשיבות לדבר של מצווה והוא עושה אותו, זה אלי וענווהו. אתה נותן, מה זה ענווהו? ענווהו זה לשון נוי. לשון נוי. אתה יכול לראות, לכנס, לקבל למשל שדה זיבורית. אתה מביא אדם שמתמחה בזה, מה הוא עושה בשדה? מוציא את הסלעים, הורס, שם לך כמה פרחים יפים, שם לך הדסים. מאיפה זה? מאותו אדמה. האדמה הייתה זיבורית, בא איזה מישהו שמתמחה, גנני, מנקה לך הכל, מעדר, מחליט את הקוצים, להחליט את הקוצים, ולזמר העריצים, הסובבים את השושנה העליונה, תחבר את הנשמה עם הגוף, סע, תתפלל. ככה כל אחד שמתקרב לצדיקים אמיתיים.
הם לא נוגעים לך בגוף, הם מלמדים אותך איך לנקות את השטח. איך כל הזמן לנקות את השטח כדי סביב רשעים יתהלכו. קירום זולות לבני אדם. רבנו אומר, מה זה קירום זולות לבני אדם? אלו דברים שעומדים ברומו של העולם, ובני אדם מזלזלים בהם. הכניסו זילותה, לא נתנו חשיבות וערך לתפילה של בר ישראל שיוצאת לו מתוך הלב. כשתפילה של בר ישראל יוצאת לו מתוך הלב, זה פועל, רב נחמן מברסלב אומר, יותר מכל תעניתים וסיגופים שיש בעולם. כי תענית אתה מצער את הגוף, אבל כשיוצאת לך תפילה מן הלב, ואתה בזה מתעורר בחשק לעבודת השם יתברך, זה העיקר תכלית שמיים וארץ. כי הקדוש ברוך הוא כשברא את הברואים, שלא חיסר בעולמו כלום, הוא ברא בו בריות טובות, ואילנות טובות, להנות בהם בני אדם. הקדוש ברוך הוא רוצה שעם ישראל יהנו מן תורה, מן מצוות. כשאתה אוכל יש לך הנאה, ואתה מברך לקדוש ברוך הוא בעין טובה. כשבא לך ילד בעולם אתה שמח. מה הייתה מטרת הבריאה? שהקדוש ברוך הוא יקבל שעשועים מצבא השמיים. צבא השמיים, מה הם יכולים לעשות? אין להם שום דבר מה לעשות. הם יכולים להלל, לשבח את השם, נותנים רשות זה לזה, להקדיש ליוצרה, בנחת רוח, בשפה ברורה ובנעימה. אין משהו אחר למעלה. פה יש לך בחירה. ולכן בגלל שאנחנו יש לנו בחירה, העיקר השעשועים הכי גדולים שיש להשם יתברך, אביא את התהילה מגושי עפר מקרוצי חומר. כשבן אדם זוכה לכבוש קצת לכבוש את יצרו, קצת להפוך את המצבים שלו בחיים, כמו שהתורה אומרת, כולו הפך לבן. טהורו. כשבן אדם זוכה להתגבר על דברים קטנים, הסירו מדרך עמים מכשול. אמרו חז"ל, 7 שמות ליצר הרע. 7 שמות. שם זה מראה על מה שרצה יהיה. בתחילת הבריאה, הקדוש ברוך הוא קרא ליצר הרע רע. כי יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. בא רב נחמן מברסלב, חשב, בוא נשמע, זה שם שהקדוש ברוך הוא יקרא שמו בישראל רע. הקדוש ברוך הוא קרא ליצר הרע רע. אין לו שם אחר רע. אז רבנו אמר, אם השם יתברך קרא לו רע, צריך לעשות לו שינוי שם. צריך לשם לעשות שינוי שם, זה מועיל. בא רב נחמן מברסלב וקרא, ביאר תורה רשפ"ב. אבל אז מה, בסדר, השם יתברך קרא לו רע. כי יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. אז רבנו אומר, אני אלמד את האנשים יהיה להם מחשבות סטופ טובים, 24 שעות. אז זה ניצח את היצר הרע הזה. רבנו אומר, צריך כל אדם, כל הזמן לחשוב מהטוב, כל הזמן לחשוב איזה דברים. וזה בחינת הזמרה לאלוהי בעודי די כעינות, בחינת העוד שלי, שאני מוצא בעצמי. שזה עוד מעט ואין נשע, על ידי אותה נקודה, על ידי זה אוכל. תראה איזה הבטחה יש לרבנו. אם אתה משמח בנקודה טובה, אוכל לזמר ולהודות להשם. אתה פתאום תראה אומר ברכת המזון עם מנגינה. זה למה? כי מצאת נקודה טובה. ברוך השם, תודה רבה אלוהינו שבשמיים, שאתה נותן לי לאכול כמו יהודי. אף אחד לא נתן לי חשיבות, מה זה ברכת המזון. אז הנה התקרבתי לרבנו, הייתי באומר ראש השנה, זכיתי, אני עכשיו אומר תיקון הכללי, יש לי חשיבות, אז אני מעריך את עצמי. כשאדם מעריך את עצמו, רבנו אומר, אתה מקבל אדם, חייל שעושה פעולה טובה, נותנים לו צ'ופר, מעלים אותו בדרגה. היית זה, רב טוראי, סרן, אחרי זה, עד שאתה יכול למשול על כל צבא השמיים. רבנו אומר, איזה מתנה מקבל יהודי שהוא שמח במה שהשם יתברך מחיה אותו? פשוט נקודה טובה. אתה קם בבוקר, אתה אומר, תודה רבה הקדוש ברוך הוא שיש לי קשר והתקשרות לצדיקים. מספיק, אתה מעריך את זה. אולי ביום הראשון זה לא יעשה רושם בשני, אבל דם, בם, עד שזה יתקשר לשורש הנשמה, כל דיבור קטן שאתה תגיד, זה יחיה לך את הנשמה. על ידי אותה הנקודה, אומר רבנו, על ידי זה. זאת אומרת, אם אני מצליח להביא את עצמי למצב, או ב10 מזמורי תהילים, שאני שמח בזה ואני אומר את זה בשירה, פצחי רינה וצהלי, אוכל לזמר ולהודות להשם. פתאום אתה תראה שאתה פותח את הפה, הוא פשוט מודה. אתה תראה את האישה, אתה תגיד עליה תודה. אתה תראה את השכנים, אתה תגיד עליהם תודה. אתה תראה יהודים נוסעים בדרכים, תגיד
תודה השם, איזה טוב אתה. כמה עם ישראל הצטערו פעם. כל מי שהיה משעמם לגויים היו טובחים בנו טבחים. שמואל הורוביץ תקרא בימי שמואל, הוא אומר להם שעמם לישמעאלים נכנסים עושים טבח, פוגרומים. היום תראה ברוך השם, השם תיקן, אנשים רחבים, אתה רוצה לנסוע, יש לך אוטובוס, יש לך דן, יש לך אגד, יש לך מעשב, יוצא מונית, יש רכבים, אתה רוצה את הקונה קורקינט חשמלית. הכל שיהיה כאן, תבין, הכל יש. אתה רוצה יש לך עגלה, אתה רוצה יש לך אופניים, אתה רוצה וספה, מה לא, מה... אל תחשבו שזה זילותה, זה הבורא העולם נתן לעם ישראל את הטוב, כי השם יתברך רצה שיהיה ליהודים טוב. הוא רצה שאנשים יהיה להם נוח לעבוד אותו. הוא רצה שאנשים אומרים לא, זה לא מות. אדם קונה אותו, יש לך מזגן, פעם הם מצטערים. אתה רוצה היום זה בית, אתה רוצה להתקלח מים חמים. מי יכול להגיד תודה על זה? רק אדם שיש לו הכרה במציאות השם. אני יוצא, תודה אלוהינו שבשמיים, תודה שהתקלחתי במים חמים, החלפתי לבנים, תודה. רבנו אומר, אוכל לזמר ולהודות להשם. מה זה זמר להשם? זה אני על כל דבר קטן אני אומר תודה. פעם רב נתן מברסלב בנה סוכה, ורב נחמן מברסלב אמר לו בחיי חיותו, על כל דבר תמליך את היוצר עליך, אתה תזכה לראות עולמך בחייך. והוא בנה סוכה, ורב נתן לקח את הפטיש, רב נתן העבודה שלו, הוא היה לוקח קולמוס, הוא יודע לתפוס עט, פטיש, אני יודע, לא יודע לתפוס פטיש, תפס פטיש, בום, פאפ, נקף את האצבע וירד לו דם. למה מיטוצ'ין אומר, רב נתן תפס את היד והתחיל לפקוד ועשה כזה תשובה. אמר לו נחמן מיטוצ'ין, למה אתה בוכה אדוני? אמר לו, כי רבנו אמר לי להמליך את השם על כל דבר, ומצווה כזו גדולה סוכה, לא המלכתי את השם עליי, הייתי צריך להגיד, הרי אני מקשר את עצמי, במצוות סוכה זו, לצדיקי אמת, לעשות נחת רוח להשם, לא אמרתי את זה, בום, ישר השם הזכיר אותי בתשובה. תראו איזה תפיסת עולם הייתה לצדיקים, גם אתם ואנחנו בעלי תשובה, מה שהשם נתן לך, ציצית, תפילין, התפללת, לא מהר, אני מהר, לא, קיפלתי, תודה רבה השם, אני מודה לך השם, 1.5 שעה, אני יהודי, תודה רבה שנתת לי נשמה, להודות לך, רבנו אומר לזמר ולהודות להשם, כשאתה מזמר להודות להשם, אתה, איך תגיד לבן אדם עצבות, על מה אתה מדבר איתי בכלל, אין לי זמן לחשוב על העצבות, אני יורד מהאוטו, אני אומר תודה להשם, עד שבן אדם יתרגל להיות זמרה, כמו שאמר יעקב לבניו, קחו מזמרת הארץ, לא דווקא רוחניות, עללתי אז אני אומר תודה, וואי, הוא היה 40 יום ו40 לילה בשמיים, תודה, מה פתאום? רב נתן אמר, קחו מזמרת הארץ, אכלת באמונה מזמרת הארץ, תודה הקדוש ברוך הוא שאני, איזה חיים יהיו לכם ולנו, הכי טובים ויפים בעולם, כי למה אמרו, כל הצדיקים אמרו, צריך לעבוד את השם, הבהילו, הפחידו, הירה, שמירת עיניים, שמירת אוזניים, שמירת עוטף, שבא חוזר בתשובה, מחבון אומר, מאיפה אני אתחיל? אני לא יודע מאיפה להתחיל. והרבנו לא, הזמרה לאלוהי בעודי. הלכת 2 דקות לשדה, לים, דיברת, אתה לא מעריך את זה? גם את הדבר הגדול אתה לא תעריך. 2 דקות הצלחת? תודה. פעם הרב שניאור זלמן מלעדי, זכר צדיק וקדוש ונורא לברכה, היה צריך לקדש איזה מישהו בעיר לבן, לובן זה היה נקרא, ברוסיה, והוא הלך לשם, והעיר הייתה עומה עליו ושמחו לבואו, וכשהוא בא אז אמרו לו שתחתן חטפו, ולקחו אותו, אז בזמנם כל מי שהיה לו איזה, הגויים היו צדים מסתכלים, איך לקחת נפש לבקש עליו כופר נפש. ולקחו את החתן ושמו אותו בשבי, ואמרו את זה לשניאור זלמן מלעדי. אמר בעזרת השם תשועת אדוני כהרף עין נאור באור החיים. התקבץ, הביא את ראשי העם, ודיבר, כמה הם רוצים? 50,000 רובל והחתונה בלילה. התחילו לרשום לו כל מיני רשימות, אמרו לו זה, פתאום הזכיר מישהו איזה עשיר, אמר לא, העשיר הזה אולי בסוגריים. אמר שניאור זלמן מלעדי, למה העשיר הזה אתם כותבים אותו בסוגריים? אמרו לו, אדוני תסלח לנו, אנחנו נקיים בפה, אבל העשיר הזה לא היה קמצן כמו מתחילת הבריאה עד הרגע הזה. קמצן! כל העניים בורחים מהבית שלו. מי שעובר לידו זה סגולה להיות קמצן.
שלו זלמן מלאדי אמר, בגלל שאמרתם עליו קמצן, אני רוצה ללכת אצלו ראשון. הלכו כל המשעת שם, אני עכשיו יודעים, מה יכול לתת לו? אז פתח את הדלת, שלו זלמן מלאדי, מלא הבית אורה, שמחה. אמר לו, רבי, על מה באתם? אמר לו, יש חתן בשבי ואני באתי שתיתן צדקה. הוא הוציא לו רובל, מטבע, הוא נתן לו את הרובל הזה. שלו זלמן מלאדי עצם את העיניים, תפס את היהודי הזה והתחיל לברך אותו ברכות, כל התורה הייתה על פיו, והברכות הכי יפות, מאולפות, שהיה בהם שם חן וחשיבות, הוא ברך אותו איזה 5 דקות. היהודי הזה הכניס את היד לכיס, הוציא לו שטר של 100 רובל. ורבי שניאור זלמן מלאדי מתחזק וממשיך לברך. זה 200, 300, עד שנהיה ביד של רבי שניאור זלמן מלאדי 2,000 רובל. 2,000 רובל, אתה יודע, הצדיקים שהיו שם, למוג ליבם בקרבם. איך יכול להיות דבר כזה? אבל כולם היו בשתיקה ובשמחה. אמר לו, רבי, אתה תברך ואני יוציא, אתה תברך ואני יוציא. כמה הסכום של כל הפדיון? אמר לו, 50,000 רובל. הוא נכנס בפנים, 5 דקות, הביא לו מזוודה, 50,000 רובל. אומר לו, 2,000 רובל הזה, זה מתנה לחתן ממני. אמר לו, רבי, תשמע, אני יצא לי שם פה של קמצן הכי גדול בעיר, ולא כן היא. לך אני אומר את זה כי אתה איש יהודי טוב וכשר. אמר לו, כל העני שהיה בא לבית, היה מבקש ממני צדקה, הייתי נותן לו את הרובל הזה, הוא היה זורק לי את זה בחזרה. אז אני הייתי אומר בליבי, אני, זה הבחינה שלי עם יוצרי. נתתי לך רובל, לא הערכת, זרקת את זה עליי. אז גם 10 אתה לא תעריך אותי. וככה יצא לי שם של קמצן. חיפשתי יהודי אחד שיבוא יעריך את הרובל, אז הוא יפתח לי את הלב, שיראו באמת מה זה הלב שלי. הוא אומר לו, אתה היית שניאור זלמן מלאדי, נתתי לך רובל, ברכת, אתה לא צריך להגיד לי, הברכות שלך יצאו מהלב, לכן נתתי לך כל מה שאתה צריך. אמר שניאור זלמן מלאדי, היהודי הזה לימד אותי חסידות. איך לבוא להשם? אתה בא להשם? אז נפחידו את כולם. צריך ללכת שעה, שעתיים, חסידי ברסלב היו צועקים לילות שלמים בשדה. עכשיו בא אדם חוזר בתשובה, לא יודע כלום. מותק, הלכת דקה, אמרת תודה, 2 דקות תודה, תעריך את זה. יש לנו אב זקן וילד זקונים, ויוותר הוא לבדו לאמו, ואביו אהבו. אבינו שבשמיים אוהב אותנו בקטנות, ב5 דקות, ב10 דקות, הפסקת 10, אכילה, ברכת המזון, רואים מסתכלים, אתה מקדש עם שמיים, הערכת רובל, כמה אתה צריך? קבל הכל. מה אתה צריך? שמחה? אתה לא צריך שמחה, אתה צריך להעריך את הציצית והתפילין. נתנו לך תיקון הכללי. מה תיקון הכללי? זה כזה קטן, כזה. אני יודע, אם תביא לי ספר תניה, לקוטי תפילות. רבנו אמר, אני בשביל זה ילדתי לעולם, בשביל תיקון הכללי, תעריך את זה. תראה להשם שזה עיקר תיקוני. אז מה אנשים, מה, כזה דבר קטן? הפס בגדול להל, בקטון קילה, וימצא הגביע באמתחת הקטן. למה? כי תמיד דבר קטן, שבאדם עושה אותו ברצף, תוכו רצוף אהבה. זה מה שרבנו אומר פה. דאותה נקודה על ידי זה אוכל לזמר ולהודות להשם. שירו לו, זמרו לו, שיחו וכל נפלאותיו. איזה נפלאות של מצרים? אני מאמין בנפלאות מצרים. כי מצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. הקדוש ברוך הוא עשה לי נפלאות יותר ממצרים. זה לא דם. ברום, דם. אז לא חזרו מזה בתשובה. יצאו ואחרי 4 יום עשו עגל. דם, רבנו אומר, דם, כשיש לך מצבים שאתה צריך לשתוק, דם, תהיה דום. אם זכית לשתוק ולדום להשם, אתה פתאום תבוא לשדה, תהיה צפרדע, ציפור דעה. פתח לך דעת, השם, איך היה לי דעת כזה לא לענות בבית? אין פרנוסה,
מה אני אעשה? שמע, אחי, זה בלבולים, מה קרה? אתה מפחד. פעם אחת במירון אמר לי, סבא, ברכה לפרנסה. אמרתי לו, אתה מבייש את רבי שמעון בר יוחאי, בגיל 40. ואמרתי לו, לא לך, אם היה במישהו אחר, אז בגיל 40 מבקש פרנסה. אתה יודע כמה רכבות של בשר אכלת, אתה מבקש פרנסה? רכבות של בשר אכלת, של חומוס, אתה מבקש פרנסה? עד רבי, אני יודע, אולי בסופר תבקש פרנסה, סופר. אתה אומר רבי שמעון בר יוחאי מבקש פרנסה? אתה יודע איך הוא צחק? אומר לי, אני מקבל עליי לא לבקש יותר את זה בגברי צדיקים. אבל יש תפילות על פרנסה. יפה מאוד. יש תפילות על פרנסה, אבל רבנו אומר, זה נקרא תפילות של חיי שעה. לך השמיים, אף לך הארץ. אם אני מתפלל על אהבה ויראה, רב שמואל הורוביץ אומר, לעולם לא נשא אותי ליבי להתפלל על פרנסה. הייתי מתבייש, כי כל כך היה טוב לי, אמרתי, אם השם נתן לי רוחניות, אז תראה, אם בן אדם מתפללו פרנסה, אני לא אגיד להם, הפסיק אותם. בראש השנה אפילו. נכון, גם בראש השנה וגם בתפילות של פרנסה הכי טובים ונעלים, מתפללים, אבל זה לא העיקר והתכלית לעשות שזה עיקר התפילה של יהודי. עיקר התפילה של יהודי, ויחד לבבינו לעבור נראה את שמך, לא נבוש ולא נקלם, לא יקצו על זה חז"ל הרבה דברים. זה נקרא שרבי שמעון בר יוחאי אמר מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. אפשר להתפלל, גם אנחנו מתפללים על פרנסה, אבל לא באופן דגוש, אנחנו שמים דגש על זה. לא שמים על זה דגש. היה לרבי ישראל הבעל שם טוב ילד, קראו לו צבי הרש. כן, זו שאלה בזמנה מה שהוא שאל, זה בעיטה. צבי הירש, הוא היה לו נשמה של אדם הראשון ממש. הוא היה רגיל כל הזמן, הוא ממש היה לו ענווה כזאת שהוא לו איש כשר וטוב. ופעם אחת הוא הלך על הציון של הבעל שם טוב. הוא היה ממש חי מחסדי השם. ופעם אחת היה לו חיסרון בפרנסה, ונשבע ליבו בקרבו. הוא הלך לציון של הבעל שם טוב, והתפלל והתחנן, ועשה מה שהוא יכול בעבודת השם. ופתאום הוא נזכר במצב העגום של הפרנסה שהוא נמצא בו, אז הוא פתח את הפה והתחיל לשאול על פרנסה, והיה טוען בינו לבין השם. ופתאום נהיה אור כזה גדול, וירד ענן מן השמיים, והוא רואה את אמא שלו. רחל לאה קראו לה, אשתו של הבעל שם טוב. היא אומרת לו, בני, מעמד עיני, כל הזמן שביקשת אהבה ויראה, ישראל הבעל שם טוב, מהיכלך על ירושלים, ירד על הציון ושמע אותך, והיה שמח איתך, פה אל פה אדבר בו מראה ולא בחידות. כשעברת לפרנסה, אומר, אוי לי, איזה בושה שהילד שלי מבקש פרנסה בציון שלי. אומר, אתה בא לציון של צדיק, אל תשים על זה דגש. יהיה לך אהבה, יהיה לך יראה, אתה תאכל פת לחם, טוב לי. עצם בבוקר רציתי תפילין, לא משנה מה אני אוכל. אני אוכל לאכול גבינה צהובה, אני אוכל לאכול חביתה, אבל אני מסתכן, יש לך אישה שבאה לקראתך, ילדים בריאים, אז מה אני מבקש מהשם? תיתן לי מה אתה רוצה? עודפים של כסף? רב נחמן ברסלב לפני שנפטר, עשה מתכונת עם השם. הוא ראה כל הדור הזה ברמינה, השם ירחם. ויגידו להשם, צריך לעבוד, צריך זה, צריך זה, צריך השתדלות, צריך זה. לאהבת לאנשים איפה של כסף, איפה נפלו ברמינן. ציווי הראשון אחרי מתן תורה, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם, לא תעתיעו, עשו איתי, אלוהי כסף, אלוהי זהב. לכן בסייעתא דשמיא, כשבן אדם מקדיש זמן אוכל לזמר ולהודות להשם. כשאדם יש לו קצת פת בסלום, מודה להשם, זה שבח גדול. לכן אין עניין שלא להתפלל. אבל בן אדם שיש לו חיות, אז אני ניגש ישר לברכה. אם אני ניגש לתחילת הנביאה, אז אין לי שום בעיה. ניגש לתחילת הנביאה, אז גם אני אקבל, אתה תקבל. אז יהיה לך 100 שקל, יהיה בזה ברכה. אמר אליעזר בן נון כנוס לבנו, תזהר בהרכובתו של העני, יותר מקורקובו של העשיר. בהרכובתו של העני. והנה, בן אדם יתחיל, זה תנסו, זה בדוק. כל מי שמתפלל על פרנסה, הוא יוצא ממורמר. ממורמר, עצבות. הרבה אנשים נפגש איתם, שתי חובות, מה אני אעשה? תתן לי זה עצה, אולי אני אתפלל. אמרתי להם, אתה תתפלל על החובות, אתה תצא אליך עוד יותר חובות. רבנו אמר, בצר, הרהבת לי, תמצא איזה הרחבה.
איך עושים את זה? אני לא יודע. אמרתי לו, בשבת אכלת? כן. אתה יכול לספר לי מה היה לך בשולחן? וחיר ולברכה. רק תבוא, אם היו 10 אנשים אוכלים איתי. סלט חינה, חומוס, פיפל חריף, חצילים טוגנים, חצילים מיונז, חצילים טחינה. דגים אכלת? 2 סוגי דגים. בשר אכלת? כן. תחזור אחורה רוורס, אל תבקש פרנסה. תגיד תודה להשם שאכלתי מטילת ידיים. בצער, הרחבת לי. תראה איפה היה לך הרחבה. השם, הגיע לי חשמל, מאיפה אני שלם, מאיפה... תבין, אז אתה יוצא שבור, כי לא על המקום, אתה מבין, לא יזרקו לך כסף מן השמיים. כשיש לאדם ניסיונות בתרדות של פרנסה, מנסים אותך לאיפה אתה תפנה. אם בן אדם פונה, אז אני אומר השם, אני מבקש ממך בעזרתך יתברך, שהמצב הזה שאני נמצא בו, אני אחלץ ממנו על ידי שירה וזמרה, אני אומר 10 מזמורות תהילים, אני לא מקדיש על פרנסה, כי אני מאמין בנו שלום שאתה תפרנס אותי. נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב. כן, יאכלו עדם וישבעו. אני מתבייש שבנו שלום מבקש על פרנסה. ואני כן מבקש השם יתברך, שתמצא לי הרחבה. אז תזכר איך השם, רצית לקנות אוטו, פתאום השם, באמת, נתת לי פרנסה, החיית אותי, פה שלחת לי מישהו, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, תרצה נפשי. אתה יוצא, אין שום קטרוג על תפילה כזו, הוא לא בא לבקש פרנסה. יוצא, אז יהיה לך הרחבה, יהיה לך מפה, משם. זה הדבר היחיד שלא אומרים לאדם, איך ההשגחה תפגש איתו. לכן יש תפילות, שמעת תאורה, יש תפילות מתוקנות, ויש תפילות שבלב שלם, שאדם רוצה לבקש על משהו שאין לו תוחלת ממושכה, מחלת לב. הנה עכשיו חבר שלי מתחתן עוד יומיים. היה לו שידוך, לא. הוא היה לוקח גיטרה לשדה, השם, אני לא מבקש ממך שידוך יותר, זהו. לא מבקש ממך שידוך. כלום, היה לו תחתן. ברוך השם, טוב לי ככה. ההולך לשדה, היה מנגן להשם, שירים. אני אומר השם, מתי שאתה תחליט, אני רוצה תביא לי את האישה עד אליי, אבל בשמחה. ככה אני מתפלל, הלב שלי נשבר. אני מסכים איתך, אבל תן לי כוח, כל זמן שאני רווק, שאני אהיה בשמחה. אני אומר לכם חבר'ה, הקדוש ברוך הוא נתן לו אישה עד אליו. אתן משהו פילה פלאות. כן, מה שתפילה יכולה לעשות. אני לא אומר לך שלא תתפלל, אבל יש לפעמים מצבים שבן אדם מסכים עם השם, בום, נמתק כל הדין. מסכים עם השם. אתה מבין? עכשיו אם אתה תעשה תוכניות, מה אני אעשה? יתנו לך תוכנית, נולד למישהו ילד, ישר, טלפונים, אתה רוצה לעשות חיסכון לילד, זה החיסכון, החיסכון שלי זה אני פותח לו למעלה, אני שם לו ספר תהילים בשבת, גדל אותו, תלך לבנק, אין חשבון בכלל, בנק ראשי תיבות בשמך נבוס קמנו, אין חשבון, על מה אני אעשה חשבון? מה, עובר בשעה, מכניס, הכל נבלע שם, החשבון האמיתי רבנו אומר, לשיר ולהודות להשם, שאתה תראה שאתה מתפלל, שהם נתן לך איזה ילד, אני כל הזמן מתפלל, אני מכניס לו עוד ספר תהילים, אני השכנים, אני מתפלל עליהם, וככה יחזור לנו מצב של יהודי. יהודי הוא חייב להיות ביישן, רחמן וגומל חסדים. אני גומל חסדים, השם הענקת לי דבר שאין להרבה אנשים מסכנים. אם אנשים ידעו את הסוד של הזמרה לאלוהי בעודי, אתה לא תראה בתי חולים של משוגעים בכלל. אנשים לא יקחו שום כדור. למה אנשים מסכנים נכנסים בלחצים בחיים, מלחיצים אותם, למה קודם ללך בלחץ אויב, בלחץ, בום. בנו אמר, צריך לתפוס את הנפש ופשוט לשמוח עם מה שהשם נתן לך. הלחץ, איך תראה כמה אנשים? למה יש להם לחצים? פעם אחת מישהו סיפר לי. אז זה מעלה של תיקון הכללי. שהוא הרגיש שהיה בלב, גם פרנסה, כולם פרנסה, זה נס. היה לו מצב לחץ, והוא כל הזמן היה חושב, מה אני אעשה, אחד הוא בא לבית, זה ישב, ובום. היה באומן, היה. ופתאום הלב, בום בום, כל דודי דופק. עוד רגיל לשמוע כאלו דפיקות. בום בום בום. אומר לאשתו, התחיל לראות, בום בום. תזמיני אמבולנס, מה קרה? יש לי דפיקות חזקות. אשתו נראה, פחדה לגוע בו. ממש, בום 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 בום. והתחיל.
ישר הוא חשב שזה חס ושלום, לב. התקשר לטיפול נמרץ, הוא סיפר לי את זה והוא טרבלסי פחדן מהיסוד שלו. הוא שמע את הלהדת של הטיפול נמרץ, הוא אומר, חשבתי שאני מת מהפחד. קפצו עלי 2 רופאים, בום, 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 מכשירים, יאה. הוא אומר, זהו, ניתן לו כל הכוח, לקחו אותו לטיפול נמרץ, איזה בא? הוא אומר, מה אני אעשה? קריאת שמע, הוא חשב שהוא הולך למות, למה? כי אף פעם לא היה בטיפול נמרץ. הכניסו אותו לבית חולים, ובדיקות, אל תעשו. פתאום הוא רואה את הציון של רבנו מול. אל תהיה בלחץ. אתה יודע מה הוא עשה? הוא ניתק את כל המכשירים. אתה עוד לא, צריך לבדוק אותו. קיבל כזה אומץ. תחתום שאתה חתם, בום. ישר תפס מונית, הוא בא לחוף הים, ישב על כיסא ואמר תיקון הכללי. הוא אומר, עוד לא סיים תיקון הכללי, פתאום כל הלחצים עזבו אותו. ואמר השם, זה פעם אחרונה שאני נלחץ מפרנסה. זהו. למה נלחץ? עכשיו אני לא יכול להגיד לך. אל תהיה בלחץ, אתה מלחיץ אותי. תבין? ככה לכולם עשו. כולם עשו. תבין? אל תפחד. מה זה אל תפחד? אתה מפחיד אותי. כי כולם האנשים ניסו איך לרפות את האנשים. אין להם. הרופא לכל תחלואייכי. הגואל משחת חייכי. הרפואה רבנו אומר, שאני מוצא בעצמי עוד מעט ואין רשע. על ידי אותה נקודה, על ידי זה אוכל לזמר, להודות להשם. הזמרה דייקה, זמירות וניגונין. תודה רבה אבינו שבשמיים, שיש רופא כזה בעולם. תפס את כל הדור. זמירות וניגונים. לקנות דיסקים יפים, לשמוע שירים, תשמע חיות. דני נכנס באוטו, שים שירים שכל הזמן במוח יש שירה, ניגון. אתה בא להתפלל, רב נחמן מברסלב העיד על עצמו, לעולם לא התחלתי תפילה, עד שהייתי קודם כל מוצא איזה ניגון. הוא אומר, איך אני אתפלל להשם? עוד להשם כאילו לשמוע דברים, מה פתאום, אני לא רוצה להתפלל תפילה כזו. הוא היה יושב ובוכה, פעם רב נתן אומר, היה את רבנו בשבת, כולו דמעות. אז הוא אומר לו, כשאני רוצה להתפלל, כל העולם נלחם איתי. למה? כי רבנו רצה לפלס דרך לכולם. אז מה אני עושה? אני נזכר באיזה שיר. זה גדולה להיות בשמחה. הודו לאדוני קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. תהללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי אדוני, דרשו אדוני ועוזו, בקשו פניו תמיד. זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפט פיו, זרע אברהם עבדו, בני יעקב בחיריו. הוא אדוני אלוהינו, בכל הארץ משפטיו. זה כבר הלב של היהודי מתעורר. למה? כי ניגון רבנו אומר, זה מחיה לך את הנשמה. פעם אחת הייתי בקברים של החשמונאים שגילו את זה. נשבר הוא איזה מתיקות. תיקון הכללי, מנגינה אולי איזה 40-50 דקות. רק תיקון הכללי. למה? כי כשבן אדם מנגן טוב, אדם מקבל חיות. זה מה שרבנו פה אומר. אוכל לזמר ולהודות להשם. אתה לא חייב לתפוס גיטרה. אתה פשוט, אתה תראה את המעגל של החיים שלך טוב. חבר'ה, אנחנו יהודים. אם אני בן של מלך, רבנו אמר, אז מה זה? אם אני בן של מלך, אני צריך להיות בשמחה. מאיפה לוקחים את השמחה? בגלל זה רבנו גילה 10 מיני נגינה. שתלמד, תדיק נר, האישה תגיד לך כלום, אני לא שומע כלום. הולך לאיזה מקום, ומקשר אותה לשורש. אז
הילדים, אני לא מחנך אותם לא בכלום. ילדים דבקים בשורש, יעשו לך נחת רוח. מה אתה חושב? למה? כי אנשים מסתכלים, אתם יודעים מי לא צומח? אנשי הביקורת. מבקרים אותם, מבקרים. יש כאלו מסכנים, בחורי ישיבה, למה הם שרדו? ביקרו אותם, נתנו להם שעון, וסדרים, וזה. תמיד, לא נתנו להם את המתכונת שיהודי זה שמחה, זה לא לשים לו גדרים וסייגים, סייגים, זה עיניות לראות אם הבן אדם לומד. מה אתה עושה? גם צריך לשמוח, כי בוא ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. אפשר להתקיים בדור הזה בלי העצות של רבנו? רבנו נתן לך שורש העצות איך להיכנס לנבחי הנפש ולשמוח שאתה יהודי. אני לא יכול לעשות את זה, אבל הקדוש ברוך הוא אנוכי אשמח באדוני. במה אני משמח את עצמי? בזה שהקדוש ברוך הוא נתן לי הזמרה. מה, אני יושב פה בראש השנה, לוקח תיק ומוכן לעשות גלות הכי יפה בעולם, ולבוא לציון רבנו ולהיות עם כולם בשמחה, באמונה, בהיות, בריקודים, ללכת ממקום למקום. אז אמר לי סבא גבל, אמרתי לו, שמע ידידי, אתה חושב שמישהו פה נוח לא לבוא? אבל רב נחמן מברסלב ביקש מהקדוש ברוך הוא, מה יפו פעמייך בנעלים בת נדיב, תראה לי את הפסיעות שבאים אליי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לראות את זה, רק אני יכול לראות. כל פסיעה ופסיעה נברא מלאכים ושרפים וחיות הקודש, ששום עין לא יכולה לראות את זה, רק השם. מלאכים, למה? יהודי, אני מחזר, יש רופא, אני הולך. סיימת מראש השנה, תבוא לפה, תמשיך לקבל רפואה. מאיפה מקבלים רפואה? רבנו אומר, תיקון הכללי, אז אמרה לאלוהי בעודי, אוכל לזמר להודות להשם. מישהו נתן לך משהו, ממש אני מודה לך, מקרב לב תבוא עליך ברכה, טוב עין ויבורך. ברוך השם, אתה רואה אישה בריאה, ילדים בריאים, אני נותן תודה להשם. זכיתי להתפלל, אני נותן תודה להשם, יש לי הכרת הטוב להשם יתברך. יש לי ספרי חסידות, הכרת טובה להשם. אתה מבין? חסידות זה לא לחץ. לחץ זה הכל לחץ, הלכה, מה פתאום? אני רוצה לחיות, לעשות סדר של בעל אמונה, לקום בלילה, אני קורא תהילים, נכון יציאת מצרים, נכון, אבל אני רואה את עצמי, לכל דור ודור חייב אדם להיות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אתם יודעים, מצרים זה היה ממתת שערי תומה, היום זה 50 שערי תומה, ורבנו אומר 50 שערי תומה זה קליפת הייאוש. אני לא רוצה להגיד בכל מילה שלי שהקדוש ברוך הוא נותן לתת לי לשבת עם אנשים את המילה ייאוש, כי רבנו אמר ייאוש אינו נמצא בעולם, יש דמיונות. על מה? שאתה יהודי בריא בגיל 20-30, אתה יכול ללכת לשדה לחרוש יערות, חצי שעה לשים, להסתכל לא על שם זקן לשמירת העיניים, זקן לשמירת הברית, שמירת... נגיד תודה להשם, יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך סביבה טובה, אנחנו בארץ ישראל. תסתכל רבי נתן איזה לקוטי תפילות, מי יצא? לך תגור בין גויים, יהיה לך שם בחילות 24 שעות ברמינן. אתה יכול לגור פה, אתה בארץ ישראל, כל מקום שאתה יוצא אתה רואה רק יהודים, ברוך השם, כמה השם שמח בעם שלנו. כל מקום שאתה רואה, לא חשוב איך יהודי, היום הוא יראה לך ככה, מחר הוא יראה לך ככה. אל תביט אל מראהו, גבוה קומתו, כי מסתיהו, כי לא אשר האדם יראה אדוני, כי האדם יראה לעיניים, אדוני יראה ללבב. אתה יכול לראות אדם שלא שווה כלום. אבל, רובל, לא, משהו, לא חשוב, נוטל פרוטה מאיוב מתברך. לכן גם בוחנים אותנו בדור הזה, איזה בחינות, בחנת ליבי, אם אתה תשמח במה שהשם נותן לך, כשבן אדם שמח במה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, על כזה דבר קטן נתת לי תודה, אני אתן לך ואתן לך, ייתן לך כלבביך וכל עצתך ימלא. רב נפתלי תלמיד של רבנו אמר, אם שתיים ידברו מרבנו, מדעת, אם אני אהיה מיכאל סל ישראל באחת, אני אדלג מעולם לעולם לשמוע אותם איך הם מתחזקים בעבודת השם.
כי אנחנו לא צריכים לעשות הרצאה, חבר'ה, תמחלו לי כולם. לא הרצאה, שאנשים יכירו את הערך, מה זה יהודי. שקל, תלך עם הנקודה הזאת, זהו, על ידי הנקודה שלי, שאני מוצא בעצמי. אני יכול להגיד לך עכשיו, תלך לשדה, תגיד תודה רבה על הזקן, ועל הפאות, ועל שאתה בריא. לא, שאני מוצא בעצמי. יוסף וולטוך, פעם אחת מישהו, הוא הלך עם סל, אמר אני, כל הזמן היה לו אותו בפרחה, בשמחה. אמר, ריבונו של עולם, אולי אני אשים בסל, מה שיוסף וולטוך עושה, אני גם. חשב שם איזה ספרים של שמות קודש, אני יודע. אדוני, יוסף וולטוך, תראה לי מה יש לך בסל. אמר לו, בוא, מעמד העיני, בוא תראה. פתח לו את הסרה, עוגת שמרים ותרמוס של קפה. אומר לו, מה זה? אומר לו, אני הולך לציונים של צדיקים. הדבר הראשון שאני עושה, יושב על כיסא, לוקח עוגת שמרים, מברך בשמחה, שותה כוס קפה בשמחה, אני אומר לצדיק, לאכול עוגת שמרים, אני יודע, לשתות קפה, אני יודע, להתפלל, אני לא יודע. אתה רוצה? תתעבר בי, תן לי להתפלל. מבין? אנשים, לך תבער להשם. מה נבער להשם? זה ברסה צועקים שעות בלילות, אני נכנס שוחק למטילות בפרדס, מה אתה מבלבל לי את הסריר? אבל אם בן אדם יגיד הזמרה אפילו רק סיבוב עשית, הזמרה לא היה בעודי, מה יש? לעשות סיבוב בארץ ישראל זה לא טוב? ללכת למיקי ולטבול? שאני מוצא בעצמי, לא אתה תמציא לי איזה נקודות טובות. אתה מבין? שאני מוצא בעצמי. אתה יכול להגיד תודה על קפה? אני לא יכול להגיד לך את זה, אבל אם בן אדם יפתחו לו מעיינות הדעת, אז אתה תראה שעל כל דבר שאתה תודה, אתה מתמלא בשמחה. למה? כי אני מעריך את זה. זה לא סתם פתאום יש לי חשק לשיר. כי אני מעריך את זה. נתתי הערכה לזה, אז אתה מקבל את זה. אפילו על דומם. אפילו בור, שתית ממנו מים, אומרים, אז אל תזרוק בו אבן. כי הוא הינה אותך. היאור כזה, הינה את משה רבנו כמה שעות. משה רבנו לא נגע ביאור. שאול המלך, איזה אהבה הייתה לו לדוד בהתחלה. ויאהבהו, היה לו נושא כלים. אחרי זה בר מינן, התפרד הכל, שמרחם. אמרו לו, תראו, הוא שונא אותך, תהרוג אותו. איך אשלח ידי במשיח אדוני, הוא אהב אותי. כמו ששמואל אמר לדוד, קרא אדוני ממלכה מידיך ונתנה לרעך לדוד. אמר לו שמואל, אשריך שזה עבר לרעך לדוד, הוא עדיין רע שלך, הוא אוהב אותך. למה? כי דוד המלך הייתה אומנות שלו, תפילה. אדוני, לי לא יראה, מה יעשה לי אדם? מבינים? למה? כי אני מסתכל על הטוב, כמו שאני רוצה להיות בשמחה, יש עוד אנשים שרוצים להיות בשמחה, מה אני אגיד להם? הרצאה תהיה בשמחה, אז אני אעשה אותם עצובים, כאילו אני אגיד להם, אני בשמחה ואתה עצוב, אני לא רוצה להגיד לך תהיה בשמחה, אבל אם אתה תגיד 10 מיני נגינה, פתאום אתה תראה את הילד מאושר, שמח. אחד פעם אמר לי, הלך היה לו כל הזמן, מה השם שלו, הוא אוהב אותי או לא, אני לא יודע מה זה. ביקש מהשם בשדה, אמר לו שעולם, תראה לי שאני גם אהוב לפניך. אתה יודע, הוא נכנס לבית, הילד שלו הקטן, פתאום קפץ עליו, וחיבק אותו חיבוק, אמר לו, אבא, אני אוהב אותך. הוא עזב את החיבוק, צ'יק. השם אמר לו, זה התשובה על מה ששאלת אותי. מה זה אני אוהב אותך? איזו שאלה שטותית זאת. מבין? פעמים הילד מעיר לך, בן אדם אמר לך בוקר טוב, איך קוראים לך? שמואל הנביא. איך פתאום אמרת לי בוקר טוב? פתאום סם אמר לך בוקר טוב, פתאום מישהו העיר לך. אז כל העניין של הבריאה צריך לראות טוב. כן, מה לתת לך? קפה. השם מברך אותך, תודה רבה על הכוס קפה. תודה רבה אלוהים שבשמיים, על שליח כזה נאמן. אתה מצרף את השם איתך בחיים, אז החיים טובים. חיים טובים. כל דבר בסייעתא דשמיא
שהאדם מוצא משם זמירות וניגונים על ידי שמלקט את הנקודות הטובות, כנזכר לעיל. והזהיר רבנו זיכרונו לברכה מאוד, ילך עם התורה הזאת, כי הוא יסוד גדול לכל מי שרוצה להתקרב להשם יתברך. אתה רוצה להתקרב להשם, אתה רוצה להתקרב ללימוד, זה להשם יתברך. כי רוב בני אדם שרחוקים מעבודת השם יתברך, העיקר רחוקה מרה שחורה ועצבות. מה זה מרה שחורה? אני לא רוצה להסביר מה זה מרה שחורה, מה זה עצבות. תתקדם בני, אמן כן ירצון, שלא יהיה דבר כזה בעולם בכלל. לא, מה כי בו ישמח ליבנו? אתה יכול להסביר איך להיות בשמחה? מה אתה אומר? אתה רוצה שאני אסביר לך גם איך לעשות קפה? לוקחים 2 קפה, 2 סוכר, מדליקים את הזה, אל תיתן לאף אחד להסביר לך. שומעים דיסקים טובים, אומרים תהילים, אומרים תיקון הכללי, הולכים למקווה, קח שמפו טוב, ריח טוב, תתקלח, תודה רבה השם שאני יהודי בארץ ישראל, אומרים תיקון הכללי, מרימים את הלב לאבינו שבשמיים, אז תראה, יום יום אתה תעשה את זה, אתה תהיה שמח חביבי חייל טוב של השם. איפה יש לי בכלל? פעם רבי יונתן אייבשיץ, שאלו אותו, איך התגברת על יצר הרע? אמר להם, לא היה לי זמן בשבילו. ככה גם באו שאלו את אבנתן, איך אתה נהיית בשמחה, חיברת ליקוטי תפילות, יצר הרע, על כל הליקוטי תפילות. אמר כי רבנו לימד אותי להסתפק במועט, בקצת, אז לכן הספקתי הכל. הסתפק במועט. אני לא רוצה להעביר לך מסר איך להגיד תודה להשם. כל יהודי שיהיה לו הכרת הטוב, יהיה לך פשוט הכרת הטוב להשם. השם, תודה, לא. גם כשבאת לבית ונכנסת, מצאת הבית נקי, תודה השם, שנתת כוח לאשתי, להתנקות את הבית, נצאת בגדים נקיים, אני מודה לך השם. מה אתה עושה? אתה לא אמרת לאישה, אתה מרים אותה ברוחניות, אתה מעריך את מה שהיא עושה. הביאה לך ילדים, תבין מה זה? אתה לא ערירי! אז אומרים תודה. מה, הילד כבר בגיל 8, מה פתאום? אני כל רגע רואה את הילד שלי כאילו עכשיו הוא נולד. כאילו הרגע הזה הוא נולד. שמחה. אתה מבין? הוא היה באומן, מה פתאום? זה לא אני, זה התאום שלי. בחיים לא הייתי. אתמול היית בשדה. זה לא אתה אתמול שאכלת חביתה? אז מה אתמול? בשעה 2 אכלת. מה זה בערב עוד פעם מגש של עופות כזה מלא? לא, תשמע, יש פה טלפון מהבטן, אני לא יכול. מה זה מה אתה? כל יום צריך ללכת לשדה, קצת, 10 דקות, ופשוט להגיד תודה, לחפש איזה נקודות טובות. לא שאני אגיד לך, תגיד תודה על זה, תגיד תודה. לחפש, מה טוב לי? לא טוב, אז זר הקרב יומת. זהו, לא מסבירים איך לבן אדם להיות בשמחה. כמו שבן אדם, הילד קטן, גודל, חלם, טפלים בך. גיל 3, 4, הילד יכול לפתוח את המקרר לבד, לקחת טונה, לעשות פיפל שומה ולאכול. אז כל העניינים האלו, אחי, תהיה בשמחה. מה זה תהיה בשמחה? אתה יכול לתת לי איזה רפואה? כן. תיקח תיקון הכללי, תלך למקווה קרוב, תתרגל להגיד כל יום תיקון הכללי, כי זה התיקון של כל הדור. שר המזמור התהילים, אתה תראה איך החיים יהיו לך יפים, מתוקים. תגיד תודה, אני לא אומר לך את זה בשביל שאנחנו, כי אנחנו מצווים להגיד תודה להשם. וכי תסבחו זבח תודה, לרצונכם תסבחו. אדם אומר תודה להשם, זה הכל. זה לא חייב להיות רק מנווה להשם. גם כשאתה אומר תודה על כל פרט שיש לך בחיים, לוקח ציצית, אז אני גם אומר, תודה להשם שנתת לי זהות עם ציצית פה בעולם הזה. הילד, שקחה את היד, תודה רבה השם שיש לי ילד שמעריך אותי. מה אתה חושב? האישה בשלה לך סיר, טעים. אתה כל הברכות, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא תיתן לה את כל הברכות והישועות שכתובים בתורה ובנביאים בכתובים. מה אתה עושה? אתה מעריך אותה. אתה מעלה אותה לשורש
כל העולם הזה חסר, אם בן אדם מעריך את מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו, זהו. אל תגיד לי, גלות. אתה אומר גלות, אתה מוריד מהלכים של גלות, נוחתים עליך ישר. לא, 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 אח שלי, אל תדבר איתי, לא גלות, לא כלום. גלות זה מי שאין לו תיקון הכללי, זה גלות. יש תיקון הכללי, ברוך השם, אני טובל במקווה, אני שומע שירים טובים, מתחזק בעבודת השם, וככה אתה לא תגיד לשני איך לתת לך הוראות, איך להיות בשמחה. אני צריך ללמוד תמרורים, הוצאת. למה? למה נהיה לך רישיון? למה לשני לא? מה פירוש למה? מה אתה רוצה שניסע על אופניים? אז למדתי תמרורים בשתיים בלילה, והתיאוריה הראשונה לא הצליחה. והשנייה לא הצליחה. למה? לא צריך, יאללה. מה פתאום? שלישית. שאחד אמר לי 4 תיאוריות באותו יום הוא הלך לעבור. באחד, למה היום תיאוריה זה, הרי חצי שעה זה מחשב. 4 תיאוריות. למה? אני רוצה רישיון. למה רישיון יש לך? אתה יודע למה? כי אתה רצית. אני רוצה הגה בידיים. גם רבנו, אם אתה תלך להתבודדות, הוא ייתן לך את ההגה, את הגוף ביד שלך. את הלב ביד שלך. לא שמישהו יגיד לך, ימינה זה שמחה, שמאלה זה עצבות. מה פתאום? למדתי את התמרורים טוב בחיים. הלכתי לשדה, דיברתי, אני אגיד לך הדרכה איך להתנהג עם האישה. לא, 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 יש לי תמרורים מותק. יש לי תמרורים טובים, והם חקוקים לי פה, ואני הולך לפי התמרורים שהתפללתי לקדוש ברוך הוא מלך הכבוד. אז הוא נתן לי תמרורים איך? כי אני רציתי להוציא רישיון. לא שמישהו יגיד לי, כמו שדוד המלך אמר, הקווה לנות ועין, ולמנחמים ולא מצאתי, ויתנו בברותי ראש, ולצמאי ישכוני חומץ. אתה יכול לתת לי כוס יין? טעם של חומץ. אז אל תיתן להגיד לך עצה. תגיד לי עצה, איך להביא פרנסה, ותחשמש, גיל 30, 40, איזה עצה של פרנסה? רצית להוציא רישיון, הוצאת. איך הזכרת בית? אז מה אתה רוצה שאני אגור באוהל? כן, למה לא באוהל? אני? מה פתאום? איך קנית בית? הייתי ערבים. אמא שלי בת 80, היא לא יודעת. במה, תחתי מפה, תחתי. מה, על מה אני חותמת? זה הלוואה קטנה, לא נכון, זה על 80,000 שקל החתמת אותה. כי רצית. כל דבר שבן אדם, רבנו אומר, אם אתה תרצה, אתה תגיע להכל. לעשות רצונך לא חפשתי. אני לא רוצה שתגיד לי עבודה כלום. אני רוצה להיות כל יום ביישוב הדעת. זכיתי 10 דקות, תודה. זכיתי חצי שעה, תודה. זכיתי רק 2 דקות, תודה. ואז כל החיים של האדם יהיו זמירות ונגונים. עליכם ועל כל ישראל, אמן.